אבל אני פורץ לך למשתמש. מה זה פורצים למשתמש? תראה לי. תראה לי. אתה אומר לא מצחיק לי. אתה אומר לא מצחיק לי. תסתכל. נו. תסתכל רגע, תסתכל. עכשיו הוא יתחבר. תסתכל. הנה רואה? עידן לא מצחיק לי. אז זה חרא, שומע? יאב, מה אתה רוצה מיובל דורה? אני רוצה לעלות לו גביעים, והוא פתאום יום אחד החליט שהוא לא רוצה יותר לאכול קרי, אתה מבין? יובל מבקש ממנו שלא יעלה לו גבים במשתמש, והוא אומר, לא, אבל בבקשה אחי, אני רוצה להמשיך לעלות לך גבים. תגיד לי מה זה החרא הזה, אחי? אתה מרגיל את המשתמש? כן, היה לי איתו רגשות, וככה אתה פוגע בי, ונמאס לי כבר. אחי, אתה יכול לא למחוק לו את המשתמש בבקשה? מצטער, אין כזה דבר ואני מוכר. סגור אחי. קודם כל בוא נתחיל מזה שאני אתן לך בן מהשאר הדיסקות שלי, זה דבר ראשון. לא. יאב, אני סופר עד 3, יש לך 3 שניות לשלוח לי סרטון שמחק את המשתמש של יובל מהברוסטר. תראה לי סרטון, תראה לי. תראה לי יובל דורה. לא קיום! הוא מחק את המשתמש, יובל, הכל טוב. עידן, אני אוהב אותך, עידן. רק עצבן אותי צ'אט, ראיתם שאהבתי עליו את הקלף של הצייד הסקאמרים אחי. ב4 שניות שלח סרטון שהוא מחק את המשתמש של יובל מה...